אבא יקר, כתבה ריקי זקן. אבא הבית, גשם דקיק בחלון יורד, ואתה, אבא שמח, אמרתי, הבית בגשם הדקיק בחלון, ובו שיריתי את שיר אחי לזון. אתה אבא שמח, נספור חלזונות עד 100, ואומר, אבא שלי יקר, זה לא נורא שקר, בוא נתקרב אל החלון, כי התעורר אחי לזון. ואראה את החיוך שלך, והביט באבא צוחק, ואראה לך איך אני יודע לחבק. ואומר, אבא שלי יקר, זה לא נורא שקר, הבט, הגשם דקיק, נביט בגשם עד שיפסיק, ואראה לך איך אני יודע להצחיק. הנה אני, גם אני חילזון, ואבא אומר שאני חילזון מתוק, ואבא מראה לי איך הוא יודע לצחוק. הגשם דקיק בחלון, ואני החילזון שכעת צריך לישון. אבא שלי יקר, לא נורא שקר, הלילה נהדר. ואבא מראה לי כוכב וירח, ואבא מראה לי שהוא אבא שמח, ואיך הוא יודע לנשק על המצח. הוא מבטיח לי מחר נספור חלזונות עד 101.